דבר ראשון, אני מתנצל על האיחור הקטן. אני באמצע שמחת שבע ברכות לבן שלי, ומכיוון שהרבנית פנתה אליי עוד לפני שהבן שלי בכלל היה בשידוכים, אז נתתי לה את התאריך הזה בחפץ לב, ואני הגעתי לפה כבר מזמן, למרות הכל. והקדוש ברוך הוא רצה פשוט שאני אסתובב ואני אחפש, כמו שכתוב, וילאו למצוא הפתח. ועל זה אמר רבי בנימין, הכל בחזקת צומין, עד שבא הקדוש ברוך הוא מאיר את עיניהם. אז הנה הקדוש ברוך הוא האיר את עיניי, ונקווה שנהיה שליח של הקדוש ברוך הוא להאיר את העיניים של בנות ישראל בימים הנשגבים שאנחנו נמצאים בהם כעת. אני רוצה לפתוח בסיפור שרבי שלום שבדרון היה מדבר בו בימים האלו שאנחנו נמצאים, בימי חודש הרחמים והסליחות, חודש אלול. כידוע שיש מדינות שהסחורות שמה הן סחורות זולות מאוד, ובמרחק של הגבול לא גדול מהם, במדינה השכינה, הסחורות הן יקרות מאוד מאוד. הפערים הם לפעמים אלפי אחוזים, כידוע מכל מיני כותרות בעיתונות על כל מיני מבריחים. ואם במדינת ישראל דירה עולה X כסף, הרי יש מדינות רבות ומפותחות שהדירה היא עשירית מהם, אז רק להבין כמה קופון גוזרים בכל מיני מדינות. יהודים, כדרכם של יהודים, מתפרנסים בין השאר גם מהסחורה מוברחת. באירופה זה היה מאוד מצוי, קראו לזה סחורה שחורה. כמובן שלא אדם רגיל יכול לעשות את הדבר הזה, צריך לנסוע למדינה השכנה, להזמין סחורה, לנסוע בידיים עם כסף, לחזור בידיים ריקות, את הכסף כבר להשקיע, ולחפש עגלון, בזמנם היו עגלונים, שהעגלון מכיר את הדרכים, דרכי חתחתים, את הדרכים הללו שאף אדם שקשור לשלטונות, הוא לא מסתובב בהם, או כמעט שאינו מסתובב בהם, לדעת את השעות של המשמרות של החיילים. זה רשת של מבריחים שכמובן התשלום בהתאם, אבל הכל משתלם, ועשו מזה כסף גדול מאוד. היה צריך לתאם כמה חודשים מראש את הדבר הזה, והיהודי שלנו הזמין כמות של עגלה גדולה, עמוסה בסחורה, שכאן היא זולה מאוד, ושמה הסחורה היא יקרה עד למאוד במדינה שלו. היהודי הזה, חודש לפני שהוא הזמין, הלב שלו כבר התחיל לפרפר בקרבו. כל החודש ככה, אוי, ומה יהיה, ומה יהיה? המבריח לעומתו היה כליל ביותר. המבריח, הוא ידע את הדרך, הוא עשה את זה עשרות אם לא מאות פעמים. ממש לקח את הכל בצורה רגועה. אבל שהגיע שלושה ימים לפני, כבר הציפורים כבר קרקרו לו וצייצו לו באוזניים, אולי בכל זאת תעקוב, תראה אם לא שינו את המסלולים, אולי כל הפטרול סביב הגבולות, אולי ישתנה, אולי פה, אולי שם. הוא התחיל לרעוד. מגיע יום הנסיעה. משתדלים לקחת איזו תרופה מרגיעה, אבל הבעל הבית רועד כולו. המבריח גם כן, אבל היחידים שלא היו בלחץ, הסוסים. אמר רבי שלום שבדרון, זכותו תגן עלינו, אדם שיודע מה זה לעבור את הגבול שקוראים לזה ראש השנה. ראש השנה לעבור את הגבול, הוא מפרפר חודש לפני. אוי, מה יקרה? אלה שכבר חושבים שהם מנוסים, אבל מגיעים כמה ימים קודם. אז מתחילים כבר הסליחות של האשכנזים, לפחות ארבעה ימים לפני, מתחילים כבר גם כן.
היחידים שעוברים את ראש השנה בצורה כלילה ונעימה ונחמדה הם סוסים, ועליהם אומר הפסוק, אל תהיו כסוס כפרד אין הבין. כתוב בגמרא בסרט ראש השנה, זה כתוב במשנה בתחילת ראש השנה, בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. יש כמה פירושים בגמרא שהכל על אותו כיוון. הכיוון הידוע, מרון זה כבשים, אימריה בארמית זה כבשים. יש מצוות מעשר בהמה על כל הבהמות שנולדו מראש חודש אלול שנה שעברה ועד ראש חודש אלול זה, יש דעה מראש השנה לראש השנה, ומעבירים אותם בפתח צר מאוד. ואז בעל הבית עומד עם מקל וטובל אותו בצבע אדום ומתחיל לספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, עשירי יהיה קודש להשם. שם עליו צבע אדום. עוברים אחד אחד. אסור שיהיה פתח רחב של שניים. הגמרא אומרת את זה בתור משל שכל אדם, למרות שכולנו נידונים באותו יום, אבל נזכרין, בשפה של היום נסרקין, סריקה וסקירה זה אותו דבר בהיפוך אותיות, כולם אחד אחד. החפץ חיים היה אומר, בדורות הקודמים לא היה צריך חיזוקים לאמונה. היו אומרים לאדם שהקדוש ברוך הוא רואה הכל, שומע הכל, מתועד אצלו הכל, הם היו מאמינים. בדורות האחרונים לצערנו כפירה ירדה לעולם, הקדוש ברוך הוא הביא לעולם את פלאי הטכנולוגיה. אומר החפץ חיים, המציאו את המצלמה, המציאו להקליט, להסריט, הסרטות היו לפני השואה. ואדם עכשיו אומר, אם הקדוש ברוך הוא נוטע אוזן, הלא ישמע, היוצר עין הלא יביט. אז הקדוש ברוך הוא פי כמה וכמה. אני אמרתי אותו דבר גם לגבי נזכרים בזכירה אחת. מחשב, היום כל מחשב פשוט, יד שנייה, יד עשירית שעולה כמה לירות, עושים סריקות של מלל, נגיד אוצר החוכמה, 100,000 ספרים, 150, 120,000 ספרים כבר, ספרים עם, וזה סריקה קצת יותר מסובכת, זה לא טקסט שמאוד קל, שניות הוא סורק כמות שגדולי עולם היה לוקח ל-100 שנה ללמוד אותם, בכמה שניות. הקדוש ברוך הוא הביא את זה לעולם כדי ללמד אותנו מה שבשבריר של רגע בשר ודם יכול לסרוק לפרטי הפרטים שעין של המחשב לא נעלמת משום פרט, ללמד אותי על עינו של הקדוש ברוך הוא. אבל במשל הזה אומר רבי אליהו לופיאן, שאני זכיתי לקרוא על שמו, נולדתי קצת אחרי שהוא נפטר, מור אבי שליטה, הוא היה מתלמידה והשומע את לקחו, הוא אמר שהמשל הזה של בני מרון על כבשים זה משל כפול. לא רק על הפשוטו של דבר שכולנו עוברים לפניו כבני מרון אחד אחד, למרות שעוברים במהירות ונסרקים עד היסוד. אלא הוא אומר בוא נמשיך הלאה את המשל. כל הכבשים עברו את הטקס, הן לא מבינות כלום מה עבר עליהן. והנה איזה כבשה אחת אומרת לשנייה, וואי, ראית איזה קישוט מעניין על הגב שלך. זה כבשה אומרת, יפה, יופי, אני ממש חמודה עם הקישוט היפה. בני אדם, נשים שמות הגילים באוזניים, במקום הגיל באוזניים יש לי איזה קישוט בגב, חמוד. אבל אילו הכבשה הייתה יודעת שיש לה סטמפלה, סטמפלה זה חותמת. יש לה חותמת אדומה. מה היא הייתה עושה? גם אחרי החותמת הייתה הולכת לנהר, משתפשפת, מתקרצפת, מתגרדת, ולא נודע כי בא אל קרבנה. הבעיה היא שהיא לא מבינה את המשמעות. אפילו אם יגידו לה מהחותמת, היא לא מבינה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תדעו לכם ילדיי יקרים, כל אדם עובר ונידון בראש השנה. והחותמת שמידת הדין דורשת, ולפעמים מידת הדין מנצחת את מידת הרחמים. ולפעמים העונש לצערנו זה גם נובע ממידת הרחמים.
הדבר הזה, אדם יכול לפעמים לשנות את רוע הגזרה. זה לא סתם דימות האנשים לבני מרון. עדיין אפשר לנקות. אפשר לתקן. אבל למה לחכות? אם אפשר, עדיין אנחנו נמצאים היום, נמצאים באור להי אלול. יש לנו עדיין 25 ימים עד לראש השנה. אפשר עדיין לתקן. ועל זה רב שלום שבדרון המשיך וסיפר סיפור. יכול להיות גם מעשה שהיה כדי להסביר לנו, ומזה זה ינחה אותנו קצת קדימה יותר. כמו שאמרנו, היהודים כידוע הם היו בארצות אירופה, כידוע ברוסיה ועוד ופולין, היו מבריחים המון. והפרנסה של יהודים היה אסור להם להתעסק בהמון דברים. המון דברים הם היו מנודים. הם צריכים לחיות. היהודי, הראש היהודי, ממציא פטנטים. בין מלחמת העולם הראשונה לשנייה, היו מקרים שהגבולות השתנו. זאת אומרת, כמו שיש היום, עולה לכותרות מדי פעם, הגבול בין ישראל ללבנון, הכפר רג'ר, אם אני מעיית אותו טוב, זה כפר, חצי ממנו ישראל, חצי ממנו לבנון. או כמו בזמנו רפיח, רפיח המצרית, רפיח ברצועת עזה. היו כאלה הרבה כפרים ועיירות שנחתכו לשניים. בעיירה אחת קרה משהו מאוד מעניין. בית הקברות היה שייך למדינה זו, וכל העיירה הייתה שייך למדינה השנייה. הראש היהודי ממציא לנו פטנטים. מה הבעיה? נארגן לוויות. נארגן לוויות. מישהו פותח את הארון קבורה? אף אחד לא. סוחרים קבוצה של גברים, נשים, עושים לוויה, שמים קצת בצל, אני יודע, בלוויה, טקס. ומבריחים עשו על זה און עתק. אבל לכל שבת יש מוצאי שבת. ומה שקרה זה שהאחראים שם בגבול שמו לב שקצת הלוויות, מה זה פה, ארץ אוכלת יושביה, יש יותר מדי הרבה לוויות. וגם לא רק זה, הם ראו שהאנשים... הם קצת מחייכים תוך כדי. זה לא נשמע טוב. זה לא נראה טוב. הלכתי לפני כמה ימים לקבר של חמותי. אנחנו נוהגים לשים הזמנה בקבר. הנשמות מגיעות לחתונה של הצאצאים. חמותי עליה שלום, אישה צדיקה, נפטרה מהמחלה בגיל 51. הלכתי איתי שליח של אשתי לעלות לבית הקברות. ובאותו זמן הייתה לוויה. שמעתי את הלוויה, מה שנקרא, לא בשידור ישיר, אלא ממש זה היה כמה קברים לידה. שמעתי הספדים, רואים את האנשים, זה לוויה אותנטית. האחראים של הגבול שמו לב, זה לא זה. חיכו ללוויה הבאה, בלוויה הבאה אמרו סטופ. מה קרה? רוצים לבדוק? מה? לבדוק את הגופה? מה, אתם רוצים אולי גם לדקור את הגופה, לראות אם יגיב משהו? זה ככה המפקד אמר. אנחנו, מה שהמפקד אמר, אנחנו עושים. תחילו לבכות, אתם משוגעים. מה זה? תחילו לבכות. לבכות. אמר להם, איפה הייתם לפני שתי דקות? אם הייתם מתאמנים על המשפטים שאני אגיד לכם, והייתם בוכים לפני שתי דקות, לא הייתם בוכים עכשיו שתקבלו כלא לעשרות שנים כל אחד מכם. על זה כתוב במדרש. עם ישראל בחורבן בית ראשון. המדרש מתאר נורא, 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 ומתאר לפרטי פרטים את הגלות. איך שהוליכו את עם ישראל בצורה מבוזה ביותר לגלות. קשורים בשלשלאות, אבל בצורות הכי מבוזות. וירמיהו הנביא הלך ללוות אותם עד נהר פרת. הוא לא יכול לעזוב אותם. ניסה להכניס את עצמו לשלשלאות, אבל קיבלו הוראה להוציא אותו משם. והוא מלווה ומלווה ובוכה.
הם אוכלים את החצץ שמתערבב להם, שובר להם את השיניים. על נערות בבל, שם ישבנו, גם בכינו, אוי, בזוכרנו את ציון. בוכים. עם ישראל בוכים. חורבן. בית המקדש. מסרס תפארתנו נחרב. כל מה שירמיהו הנביא כתב את מגילת איכה, הוא כתב את זה לפני החורבן. שנים רבות לפני. הוא הביא למה אתם רואים? זה לא נבואה של האוטיסטים. של נביא השם. הכל כתוב. אבל המלך אמר כנראה שזה נבואה של אוטיסטים, זרק אותו לבור. כמעט הוא טבע שם בתית. אמר להם ירמיה, אני נשבע לכם בשם השם. אילו הייתם בוכים בכייה אחת עד שלא גליתם, לא הייתם גולים. הקדוש ברוך הוא רוצה שבן אדם יעמוד בחודש אלול. יעמוד כל אדם, כל איש, כל אישה. שכל אחת מאיתנו כאן תעמוד לפני הקדוש ברוך הוא ותגידו, ריבונו של עולם, אתה מלך העולם, אני מתחרטת על א' ב' ג', כל אחת בינה לבין עצמה. זה הקדוש ברוך הוא רוצה. למה להפעיל את המקל עם הצבע האדום, אומר הקדוש ברוך הוא? אני לא רוצה. אני רוצה שיהיה לכולם טוב. אני רוצה שנה טובה פי אלף יותר מכם, אני אבא שלכם. אני רוצה שתהיה לכם שנה מתוקה ונפלאה. אני לא חפץ במות המת. כי אם בשובו מדרכו וחיה. אנחנו אומרים לדוד, השם מורה ואישי. דוד המלך זה פרק נפלא ביותר, הפרק הזה. אני רוצה להקריא מה שדוד המלך אמר. למרות שיודעים את זה בעל פה, אני רוצה להקריא את המילים שלו. וצריך לדעת שאם חז"ל תקנו לנו לומר את המשפטים האלו, זה משפטים שכל אחד מעם ישראל אומר את זה על עצמו. אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש. שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. דוד המלך אומר, דוד המלך, כל המלחמות שהוא עשה למען עם ישראל, מלך עם כל האימפריה האדירה, הכסף וזהב לרוב, בית, משפחה, ילדים, מלך עם כל הדברים. אומר דוד המלך, ואנחנו חוזרים על זה, אני מבקש בקשה אחת, שאלתי מאת השם, אותה אבקש. יש משאלת לב, יש יותר מזה גם בקשה. למשל, אמא שואלת, מי רוצה לזרוק את הפח? עולה על גדותיו. כשאף מישהו לא מתנדב, אז לפעמים זה אותה אבקש. אני מבקשת ממך, תרדי בבקשה. כבר אנחנו לא יכולים לעמוד פה בריח. אני באמצע עבודות, אין לי. יש אחת שאלתי, אבל לא רק זה, אותה אבקש. זה כבר בקשה של אני דורש מעצמי. שבתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. ננסה רגע להבין את המילים. רבותינו שתקנו, יש עדות שאומרים את המזמור הזה כל יום בתפילה. יש הרבה שאומרים את זה בחודש אלול. הלכתי עם הבן שלי, אני גר בבית שמש, והעירייה, באיזו שכונה חדשה, החליטה לשים מתחם ענק של קרוונים לבתי כנסיות, במקום שכל אחד יעשה חפר, החליטו לבנות מלא מלא מלא, פשוט רחוב שלם מלא, זאת אומרת קטע ענק מרחוב מלא בקרוונים. הייתי עם הבן שלי, ילד קטן, ואנחנו בדיוק רואים את המסעית, מסעית של קרוון, שבגודל בית הכנסת, או חצי בית הכנסת, זה מנופי אבי, היום יש כל מיני מתחרים, אבל זה מנופים שמרימים משהו בגודל של חצי מבית הכנסת פה. משהו ענק.
ואז אני אומר לו, תתבונן. תשים לב, דבר מדהים ביותר. הבית הכנסת הזה שהוא מונף עכשיו באוויר, הבית הכנסת הזה שוקל, לא יודע כמה מאות קילו, אולי טון, אולי כמה טונות. אמרתי לו, תגיד לי, אתה יכול להזיז משהו ששוקל 100 קילו? 200 קילו? תנסה להזיז את המכונת כביסה בבית, כשהיא ריקה. כמה עשרות קילו בגלל האבן שיש בו? בית הכנסת באוויר שוקל מאות קילו. והנה האיש, המנופאי, מי שעוזר לו שם, הוא מזיז את זה כך באצבע הקטנה. מזיז, רוצה לשים אותו על הבלוקים, מזיז כמו נעד נעד ככה. אמרתי, תגיד לי, הוא קוסם? הוא קוסם? איך בן אדם מצליח להרים משקל אדיר שכזה? מה זה להרים? להזיז. איך אפשר? התשובה היא פשוטה. כשהוא באוויר, הוא תלוי, אפשר לנדנד אותו. כשהוא מקובע, אפילו שוכב על הרצפה, אי אפשר להזיז אותו. צריך להביא D9, טרקטור D9, לנסות להזיז אותו. או איזה צונמי. חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, זהו חודש שאנחנו מתרוממים תפחיים מעל גבי קרקע. מתחילת חודש אלול, לא רק עד אחר יום הכיפורים, אלא עד הושענא רבה, אנחנו נמצאים בימים של התרוממות. שאנחנו אומרים, אחת שאלתי, אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם. זה לא משאלה שמן השפה ולחוץ, זה לא משאלה תלושה שאי אפשר לקיים אותה. אלא מי שרוצה, כל אחד מעם ישראל, יצטרך לדעת, עכשיו אני בגובה, הקדוש ברוך הוא עכשיו תופס אותי מלמעלה במנוף, עכשיו אני בקלות עושה נדנד. איזה משבצת אתה רוצה להיות? בבקשה, אתה קובע לעצמך איכן אתה נמצא. צריך לדעת, תפילה מתקבלת בכל עת. אבל אם בן אדם מחליט, אני עכשיו מתפלל לנושא מסוים ומכוון לזה בכל ליבי, הדבר גם יכול שתפילתו תתקבל, כמובן אם יש לו זכויות. אני זוכר לפני כמה שנים, שהילדים שלנו אפילו יצאו לשידוכים, אשתי אמרה, אני רוצה להקדיש את תפילות ראש השנה ויום כיפור לדבר אחד. אני רוצה שתוך פחות משנה, 3 ילדים יתחתנו בזה אחר זה. צעירים יחסית. והתפללה על זה באמת. היא השתדלה לקרוא את עצמה, לשפוך את נפשה לפני השם בתפילה. גם אני, אבל יש לה כנראה הרבה יותר רגש ממני בכל אופן. באותה שנה, פחות מ-12 חודש, בין האירוסין, מעגל השנה, 3 ילדים ברוך השם. כי החליטה להקדיש את התפילה על זה. אדם שמחליט, לפעמים יש ילד, שהילד לצערנו לא בדיוק הולך בתלם. יש לבן אדם ניסיונות. יש היום, זה דור של ניסיונות שלא היו מאז בריאת העולם. זה דור קשה, קשה מאוד. חז"ל קוראים לדור שלפני ביאת המשיח עקבתא דמשיחא. אומרים בשם גדולי ישראל, נראה לי בשם רבי אלימלך מליז'נסק, אומרים כמה הגדרות שקיבלו בקבלה איש מפי איש עד רבי אלימלך מליז'נסק. על עקבתא דמשיחא. דבר ראשון, בעקבתא דמשיחא קוראים לזה עקבתא מלשון עקב. זה החלק הכי נמוך שבגוף והכי גס בגוף
שאם היה לי שכן, ילד, היה הולך בגינה על זכוכיות שבורות. אמרתי לאבא שלמה, יכול להיפצע. הוא אומר, לא, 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 כבר רגיל. העקב שלו כבר לא מרגישה. הוא הולך על זכוכיות. יש שברי בירה ברחוב, זכוכיות. יש כאלה הולכים על גחלים אפילו, לא יודע איך עושים את זה, אני מקווה שזה לא כישופים. אבל עקב זה לא מקום אחר בגוף, עדין יותר. נותנים פה צביטה, תלוי איפה, יש מקומות שאפשר, כי יש בשר יותר, העקב הוא קשה. הקדוש ברוך הוא ידע שאת הניסיונות שיש בדורות האחרונים, הוא לא יוכל להביא בדורות הקודמים. הוא הוריד אותנו שאנחנו נהיה, קוראים לזה מחוספס יותר. רואים כל כך מלא דברים קשים שלא היו, והשם יעזור שלא יהיו יותר דברים רעים, בסייעתא דשמיא, שאנחנו נחזיק מעמד. עוד דבר הוא אמר, שעקבתא דמשיחא, הקדוש ברוך הוא יעשה ניסיון כמו שהיה אליהו בהר הכרמל. נסעתי לצפת עם הבן שלי למירון, לפני לא הרבה זמן, שברתי אותו במחלף התשבי, אמרתי לו, אתה רואה את המקום? אתה רואה את המקום? לפי, לא יודע מי זה המסורת, אבל המקום הזה זה המקום שאליהו הנביא עמד עם נביאי הבעל, וכל עם ישראל היו בעמק, לא רחוק מיוקנעם, שם זה תחילת הרי הכרמל, ועשה את הניסיון של ענני השם ענני. ושמה ירדה האש, לאליהו הנביא. אומר בילי מלך בילי ז'נס, תדעו לכם שלפני ביאת המשיח יהיה כזה ניסיון ברעיון של הדבר. אבל האש תרד לנביאי הבעל. אוי, איזה ניסיון קשה. רואים רשעים שרעים וחטאים להשם והם המצליחים. יראי השם ירעכת עם האסו. וזה הניסיון. ואז הוא אמר, אני אמשיל לכם לעוד דבר. מותחים חבל. לא הייתי שם, שמעתי שבאזור גיא בן הינום פתחו גשר חבלים גדול. יש מקומות שעושים חבל ונוסעים על זה ככה. יש כל מיני שמות לדברים האלה. הוא אומר, זה יהיה, כולם יתעלו בחבל. ואז השם ינענע את החבל. אבל ינענע אותו כזה חזק. רק מי שמחזיק חזק, הוא יישאר. השאר יפלו, לא יהיו תירוצים. אמרתי לכם, עץ חיים יהיה למחזיקים בה. זה עקבתא דמשיחא שאנחנו חיים. יש הרבה דברים שכל אדם, כל אישה שנמצאת כאן, הרי כל אדם, אני בטוח, יהודים שומרי תורה ומצוות, הם רוצים לעשות חשבון הנפש. זה נשים צדקניות, בנות ישראל צדקניות שהגיעו לכאן, הגיעו כדי להתחזק. שאנחנו נבוא עם כיסים מלאים לראש השנה. נבוא לקדוש ברוך הוא, נגיד לו ריבונו של עולם, אנחנו רוצים לחזור אליך. אז יש, דבר ראשון, כל אדם יודע מה שנקרא, בפסוק כתוב, לב יודע מרת נפשו. יש דברים שלא צריך להתבייש, אומר החפץ חיים, לדבר לקדוש ברוך הוא כמו שמדברים לאבא, כמו שמבקשים מאמא. ילד רוצה ארטיק, אמא, תביא לי שקל שתיים, הנה אוטו גלידה הגיע, אני רוצה לקנות ארטיק. הוא מבקש כזה יפה, אם אני רוצה גם לעשות ברכה. ברכה? בבקשה. מוציאה כסף, הנה כך. זה סוכריה, וזה ככה, וזה ככה. כל אחד, בפרט אם הוא מבקש יפה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנבקש, והוא אבינו מלכנו. בתור אבא, הבן שלי יודע שאני מוגבל מבחינה גם כספית, עד כמה שאני משתדל לתת מעבר לכוחותיי.
ולפנה כמה שניתן. אבל אהבה של אבא לבן היא בלתי מוגבלת. לעומת זאת מלך, הוא כל יכול מבחינת כסף. מה שהמלכות רוצה, היא יכולה לעשות הכל, לעקור ערים ולטחון אותם. מבחינה פיזית, תסתכלו מה מדינות עושות. רק אם רוצים להזיז משהו, במדינת סין, להקים עיר ענקית, מרגע התכנון עד רגע חלוקת המפתחות, 3 שנים בממוצע. אני מדבר על עיר בסדר גודל לא של ארנוף, אלא תכפילו תרנוף כפול 10, 50, 100, משהו בסגנון. כשהמלכות רוצה, לא מדבר פה על כאן על ארץ ישראל, שאנחנו באמת עקבת עד המשיכה בגלות מאוד קשה, עם שלטון שלא רוצה. אני מדבר על דוגמה של אלה שרוצים להזיז דברים. מלך הוא כל יכול, מבחינה טבעית משהו יכול, אבל אין לו אהבה לתושבים. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, דבר ראשון, אתה אבינו, אוהב אותנו בלי גבול, רוצה לתת לנו, אתה גם מלכנו. אתה יכול. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לתת לכם, אבל גזרה חוכמתו העליונה, שהוא רוצה שאנחנו נבקש ממנו. אומר החפץ חיים, תדבר לקדוש ברוך הוא כמו אבא, כמו שמבקשים מאמא, על כל פרט הכי קטן. אפשר באלוקי ניצור. מי שאומרת תהילים כל יום, לא משנה אם גומרת ספר תהילים, אומרת כמה פרקי תהילים. מי שנוהגת להתפלל תפילה אחת, יש כאלה 3 תפילות, זה לא משנה כל אחת כפי מנהגה. להקדיש זמן לדבר עם הקדוש ברוך הוא. נוסעים לעבודה. אפשר תוך כדי לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אפשר לקחת ספר תהילים. אישה אחת אמרה לי, אשתי לפני כמה ימים, אישה שמתמודדת מאוד מאוד קשה עם אחד מהילדים, דיברה עם אשתי באיזה אירוע. אשתי אומרת לה, ניסית לדבר עם הקדוש ברוך הוא? אין לי זמן, אני עובדת לפרנסת ביתי, הורגת את עצמי מהבוקר עד 4 אחרי צהריים, ואחרי זה בית נון סטופ עד שאני מתמוטטת. ומה עם הנסיעה? את לא נוהגת, את נוסעת באוטובוס. אני מתביישת. מתביישת. אז אשתי נתנה לה עצה, יש כאלה. תשימי אוזנייה, תדברי עם הקדוש ברוך הוא דרך אוזנייה, יחשבו, הרי היום, פעם אדם הולך ברחוב, היו אומרים שאתה משוגע, הולך ברחוב מדבר. היום יש אוזנייה, שחורה או לבנה, לא משנה, לבנה רואים אותה, שחורה לא רואים, או אני יודע משהו תלוי פה, הכל מדברים, אדם הולך מדבר, אני חושב שהוא אומר לי שלום, ואני שואל אותו, מה נשמע? כן, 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 שלום. לא, לא, לא איתך דיברתי, עם מי? עם ההוא. בדור שלנו זה כבר לא משונה, זה בסדר, המשוגעים נהפכו לנורמליים, זה בסדר. אז תדברי עם הקדוש ברוך הוא, לדבר איתו, הוא זמין 24/7, 365. לדבר איתו. הולכים בחזור מהרצאה לבקש על הילד, על הנכד, על הבן, על הבת, על האבא, על האמא. חסר על מה לבקש? ויש אנשים אומרים, לא תמיד התפילה פועלת, אני לא רואה. התפללתי הרבה, התפילה לא, אני לא יודע, לא, אני לא רואה, אני לא רואה, לא, לא. אמרתי לבן שלי גם כן, אני לפעמים מדבר איתו הרבה, אנחנו לומדים בחברותה, אז אנחנו מדברים בדרך בחזור. אמרתי לו, בוא תראה דבר מעניין. בדרך מהבית שלי לכולל הבריחים, יש איזשהו עץ שגדל, איזה משהו למשפחת הברושים, אבל במקום לגדול ישר, הוא פשוט עם ענפים לצד, וחצי מדרכה הוא חסם, וניהו על ענפים כאלה נוראים, ופשוט זה הצבן אותי. ביקשתי מחבר, לא רק אותי, פשוט אנשים לא יכלו לעבור, רצו לאוטובוס, ליד תחנת אוטובוס, עגלות תאומים בכלל לא יכלו לעבור. זה סכנת נפשות לרדת לכביש. לקחתי, הבאתי משהו לגזום, התחלתי לגזום לפחות שיהיה מעבר. לשמחתי, אחרי התערות הדלתתה, הקדוש ברוך הוא עזר, התערות הדלאלה, והגיעו האלה מהעירייה, והחליטו לגזום את העץ הזה, כנראה כולם התלוננו, ובאו, אמרתי לפועלים, תעשו טובה, תקצצו אותו עם השורש. תקצצו אותו. זה מפריע, זה הורס לנו את החיים. אנשים נתקלים בזה, יכולים ליפול. סכנת נפשות, רצים לאוטובוס, יורדים לכביש, לא רואים את האוטובוס אפילו. זה תחנה שוקקת.
כן, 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 כן. פועלים לא עומדים להם על הראש, חתכו, אבל השאירו 10-20 סנטימטר. אתם מבינים לבד את ההמשך. הם עקרו שם עוד כל מיני סוגי שיחים, בצד יותר שלא הפריעו. זה היה בקיץ. החורף הזה היה חורף, ברוך השם, עם הרבה גשמים. ושמתי לב שהצמחים ליד, הם פשוט תפסו גובה. תפסו גובה. איזה גובה. והעץ ההוא, כלום. כמה מים שירדו עליו? כלום. כלום. לא משפיע עליו. אמרתי, זה לא ייתכן. סיפרתי לבן שלי. אמרתי לו, זה לא ייתכן. אין כזה בר עץ שמחובר לאדמה ומשקים אותו חודשים. והוא לא משפיע עליו. כלום לא ייתכן. לקראת סוף החורף, פתאום אני רואה יוצאים ממנו, זה לא עלים, זה כמו ענפונים קטנים, בגובה שאולי חצי סנטימטר סנטימטר. יופי, הוא נזכר בסוף החורף. אני כבר אמרתי לעצמי, הבנתי, אבל כנראה לא ידעתי עד כמה הבנתי. פתאום, בתוך כמה ימים, הענפים הקטנטנים הללו נהפכו לשיחים ענקיים בגובה של, לא יודעים, חצי מטר או יותר, משהו גרנדיוזי. מכזה קטן, הם ספגו העץ, ספג את הכל, וכשהגיע הזמן, פתאום הכל עלה ועלה ועלה. כל מה שלקח לאחרים לגדול במשך חורף, להם בכמה ימים. אולי, אני לא רוצה לומר, אולי שבועיים סך הכל. אחרי חורף שלם שהוא שתה וגנאי נראה כמו כלום. אמרתי לבן שלי, תדע לך, זאת תפילה. תפילה זה השקעה בקופת גמל. קופת חיסכון אמיתית. לא כמו הקופות גמל שמכריחים את העובדים לשים בקופות גמל, ושנה שעברה נמחק איזה 20%, כי לא יודע איפה הם לקחו את הכסף לכיסים שלהם, וגרפו לפח מאות מיליארדים, לא יודע כמה הלך. לא. אצל הקדוש ברוך הוא כל תפילה נרשמת. כל בקשה, וכשזה מגיע, זה מגיע בענק. לא להתייאש. וכאן אני רוצה לומר נקודה מאוד חשובה. הגאון רבי חיים שמואלביץ, ראש ישיבת מיר, המשיל אדם שחי בלי תכנון לסיפור הזה, אולי אפילו היה עד אליו, או שהוא שמע אותו והיה מספר אותו. הוא אמר מעשה בבית, כנראה לא חינכו את הילדים טוב, הילדים שיחקו בגפרורים, ולא עלינו ולא על אף אחד. הבית התחיל להתלקח, ועד שיקלטו את זה, הלהבות היו נוראות. בית מלא בילדים, דבר ראשון מצילים את הילדים. הצליחו מהר להבריח אותם. אבל עד שהאש תגיע לכיוון הפתח, היה חלון זמן של בערך 2 דקות. האמא הבריחה את הילדים, אבל היה לה זמן. היא נכנסה הביתה, והיא מתחילה לחשוב את מה אני יכולה להציל, חבש לא יצליחו לחבות את זה. אין זמן. זה הכל במהירות אדירה. מה אני יכולה להציל ב2 דקות? היא רצה לארון, מנסה להוציא צלחות. לא. אני הולך לחדר שינה, אולי שם אני אוכל איזה בגד. לא. חבל לי, בוא לפה. לא. לא. זה בזבזת ה2 דקות. בסוף, היה מקל של ספונג'ה, מקל, ספונג'ה, יצאה עם זה רגע לפני שהיא נשרפה ביחד איתו. אמר רבי חיים שמואלביץ, המעשה הנורא הזה לימד אותי משהו. אם היא הייתה טיפה עוצרת, 5 שניות, לא צריך יותר, עם שכל קר, איפה הכסף? איפה התכשיטים? רצה אליהם? היה לה זמן עודף בשפע. היה לה עודף בשפע. יכלה להציל את הדברים החשובים. נבך, איזה מסכנה, היא הצליחה להציל מקל של מטטה משומש
שחדש עולה בערך איזה 4 שקלים. אמר רבי חיים שמואל לויץ שאנחנו עומדים לפני ראש השנה ויום כיפור, הלוואי ואנחנו נצליח להציל מקל של מטאטא. עובר ראש השנה ועוד ראש השנה ועוד ראש השנה, כמובן ראש השנה, יום כיפור, הושענא רבה, עוד שנה. ננסה לדמיין לעצמנו, לפני כמה שעות היה ראש השנה שעבר? לפני כמה דקות זה היה. כל אחד תעביר בראש שלה. זה היה לפני כמה רגעים. ושלפני שנתיים, ושלפני 3, חוץ מעוד כמה שערות לבנות או כמה קמטים, מה השתנה בי מהראש השנה הקודם לראש השנה הבא עלינו לטובה, שאני יכולה לבוא לקדוש ברוך הוא ולומר ריבונו של עולם, אני הלכתי צעד אחד לכיוון שלך, אני רוצה להיות בהיכלו, מה אני עשיתי למענך, למעני להתקרב לקדוש ברוך הוא? עכשיו פה, מה הפטנט של היצר הרע? היצר הרע הוא מומחה גדול מאוד. אם זה גברים, בחורי ישיבה, הוא אומר להם, תשמעו, אתם רוצים באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא? להתקרב לקדוש ברוך הוא, אתה עכשיו צריך לתפוס מסכת ברכות, כרך א', לפחות במשך השנה, אם רבי חיים קניבסקי למד כל שנה ש"ס בבלי וירושלמי ומדרשים, אתה לפחות ש"ס בבלי, חצי ש"ס בבלי. בבקשה. בבקשה, הוא מכניס לו חשק ללמוד, אוי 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 לכזה חשק, הוא רואה לפי החשבון שלו, שאולי ייקח לו כמה שנים והוא יגיע להספק שהיצר הרע הכניס לו בראש. שובר אותו, אומר אני במלא, הקדוש ברוך הוא יודע, אני לא, אין לו דרישות ממני, למה אני עם כנפיים, אני רחפן, אני יכול להגיע, אני מטוס? לא, הקדוש ברוך הוא לא בא לי כנפיים, הוא לא ידרוש ממני למטה מטוס. תעזוב, אני לא בנוי לזה. אבל זאת הטעות הגדולה. אדם דבר ראשון, כל אחת שנמצאת כאן, היא צריכה לעשות חשבון נפש עם עצמה דבר ראשון, למה היא בנויה. איזה דבר? אחת בנויה יותר לחסדים בסוג הזה. אחת בנויה יותר להגיד תהילים. אחת בנויה לחייך לשכנות. אחת בנויה לטובות מסוג כזה, למצוות מסוג כזה. דבר ראשון, לתפוס משהו ולאחוז בו חזק. אדם תופס דבר מוגדר, הוא יודע, התקדמתי משנה שעברה. מור אבי, שליטה, נוהג תמיד לומר, וגם הרב שך יעץ ככה, המרחקים הגדולים נעשים על ידי פסיעות קטנות. יש דברים קלים, אבל בן אדם שקובע לעצמו חוק ולא יעבור, אני לא מפסיק את הדבר ההוא בשום פנים ואופן, יהיה מה שיהיה, שיתמוטט העולם. הוא קנה לעצמו קניין נצח. הראש השנה הזה, אגב, אפשר להתחיל את הקבלות הטובות מהיום, אני אדבר עוד מעט על זה קצת יותר. הראש השנה הבא, הוא מגיע לקדוש ברוך הוא עם פלדה, עם קיר פלדה. אני את הדבר הזה עשיתי, ואני לא זזתי ממנו. דוגמה. יש לי פה בכיס, דבר שמלווה אותי 24 שעות, בחליפה מלווה אותי. יש לי פה ברכה מעין 3. מכירים בטח את הדבר הזה שכאלה מחלקים. אני שנה אחת השתדלתי, בלי נדר כמובן, משהו קטן. חוץ מלנסות לחזור, לתקן דברים, מה שצריך לעשות. פשוט להשתדל לומר ברכה מעין 3 בישיבה, לא בעמידה, זה לא תפילת הדרך, ולהגיד מתוך ברכון. מה זה נראה לכם הדבר הזה? בסדר? תנסו לתאר לעצמכם שאדם, על זה אין יצר הרע גדול. הוא מכין ברכון, יש גם אשר יצר גם פה, יש כאלה מקבלים מה לומר את הישר יצר עם ברכון.
אדם מקבל על עצמו לומר מתוך ברכון, מילה במילה, ברוך אתה השם. ולכוון, טיפה לחשוב מה אומרים. לכוון. להודות להשם. ראיתי סיפור שנראה לי הרבי שכטר סיפר אותו, שהוא ליווה את הרב שלו בזמנו, היה לו רב, ליווה אותו לחוץ לארץ, היה לו זה טיפולים רפואיים. והמצב של הרב, שהוא היה צריך לשתות הרבה, וכנראה שהגיעו שם לטיסה, לא יכלו להשיג שתייה, היו צריכים לחכות לדיילים שהביאו שתייה. אצלו זה כבר הייתה סכנה, הפה שלו היה מתייבש מהר. והנה, ולא הביאו בקבוק מי עדן, הביאות, לא היה להם. הגיעו למטוס, ממש הרב, ממש בקושי יכל לדבר, גרון יבש, זה סכנת נפשות. והנה סוף סוף הדייל מגיע עם בקבוק מיץ תפוזים כשר. הרב לוקח את הבקבוק, מסתכל, כמובן כשר, מוזג לכוס בנחת, כאילו שהוא ממש לא צריך את זה, בנחת, יש לו זמן, וברר בכוונה, ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ורק אז שותה, הברכה שלו כמובן לקחה קצת יותר זמן ממה שנדגמתי לכם. הרבה אשר אתה מספר, אני פשוט נדהמתי, אני ידעתי שאצלו זה סכנת נפשות כל רגע. זה לא בדיחה. שאלתי אותו, כבוד הרב, תוראי וללמוד אני צריך. אמר לו, אני חשבתי, אתה יודע מה זה נקרא שהכל נהיה בדברו? יש כאלה בכלל, אני אומר לפעמים לאנשים, תגיד, מה אמרת עכשיו? אני רוצה לענות אמן. ברוך אתה, אני רוצה לענות אמן, מה אמרת? הוא אפילו לא זוכר מה הוא אמר. ברוך אתה השם. אתה מבורך. אדון הכל, מנהיג הבריאה, אלוקינו, תקיף, ובעל היכולת ובעל הכוחות כולם, מלך העולם, כל יכול. שהכל נהיה בדברו. אתה יודע מה זה שהכל נהיה בדברו? אתה רואה את התפוזים האלה? אתה חשבת כמה אנשים בעולם הוזקקו לעבוד ולתרוח עד שאני קיבלתי לכאן את כוס השתייה הזה שאני מחיית נפשי? את האנשים ששתלו את העצים, את החומרי ריסוס, את הטרקטורים, את היצרנים שלהם, את הפועלים, פועלים בכתיף, את המסעיות, את חברות המסעיות, חברות ההובלה, העובדים בשינוע, במיון, בשטיפה, במכונות, בייצור, אלה בתאילנד, אלה בסין, אלה בכל מיני מקומות בעולם, כל בורג שמיוצר בכל מקום. הרי מדובר על שרשרת של עשרות אלפי פועלים, אם לא מאות אלפי פועלים. אחר כך לא רק זה, צריך לשים את זה בבקבוק, צריך גם את המכונות, וצריך את הפלסטיק, את החומרים של מחזור וכל הדברים, ואכן הלאה, ואת הפקק, ואת המכונות לסגור את הפקקים, ואחר כך לשנע את זה למטוס, ואת הדיילים עד שהדייל הביא לי. כמה אנשים הקדוש ברוך הוא שלח אותם שיהיה לי כוס אחד של מיץ תפוזים שאני מחיית נפשי. פשוט חשבתי רק על הדבר הפשוט הזה. כמה כזאת ברכה שווה אצל הקדוש ברוך הוא? זה מאמץ? אם רק חושבים, לא ביקשתי כמו הרב מבריז, כי אמר קריאת שמע אולי איזה חצי שעה. לא. פשוט לחשוב. אנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו בכלל מבינים מה זה מושג לדבר עם מלך. אין לנו בכלל מושגים מה זה לדבר עם מלך. בצפון קוריאה, לפני כמה שנים התפרסם, שהיה שם איזה אירוע חגיגי, ושר הביטחון שמה, הוא באמצע הטקס, הוא טיפה נמנם. והצ'או צ'או הזה, לא יודע איך קוראים לו שמה, המשיגינר ההוא, המשיגינר אבא שלו, אחד מהשתיים, החליט, הוא נרדם, מה הוא נרדם? לכמה שניות, כי הוא עבד למענך, אבל הוא נרדם בטקס עם המלך. העונש שלו זה יהיה להרוג אותו עם תותח בכיכר הראשית של העיר, את שר הביטחון. התותח ירה עליו, טיל, קרא אותו לגזרים לעיני כולם.
אנחנו בכלל מבינים מה זה מלך? מלך העולם? אנחנו בכלל מבינים מה זה משפט? אנשים שהיו במשפט אצל שופט, על כנס, על כפל כנס, כמה שקשוקים היה? פה זה על החיים, על החיים של ההורים שלנו, חיים של הילדים, על העבודה, על הפרנסה, על הנישואים שלנו, של הילדים שלנו. הכל נחתך ונגזר בראש השנה. רק לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להבין טיפת הרצינות איפה אנחנו נמצאים. אז למשל, אפשר לצאת בראש השנה, כמו שאמרתי, אפשר להתחיל גם לפני, עם קבלה אחת מהסוג הזה, להגיד ברכה מעין שלוש מתוך ברכון. זה לא דבר קשה. קל מאוד. אני בזמנו, עוד לפני שהיה לי ברכון, אני גם יש לי עכשיו גם את הסידור שמלווה אותי כך שיש לי גם לתת לאחרים. אבל לפעמים נמצאים בדיוק חליפה בדיוק השנייה עליי ואין לי כלום. אני לקחתי את הפלאפון שלי, ברוך השם, פלאפון כשר, פשוט ישן מלפני מלא שנים. ובתזכיר, יש דבר קוראים לזה תזכיר, שכותבים, אני צריך להיפגש עם ההוא וזה, שמתי לי בתזכיר את על המחיה. אני לא אוהב להתפלל מפלאפון. זה, אבל כשאין לי, אני רוצה להתפלל מתוך ברכון. אז אני מתפלל מתוך ברכון. אבל אם אדם מקבל משהו ומשתדל בלי נדר שזה יהיה חזק, הדבר הזה הוא מהווה מחסום וטריס בפני הפורענות. שבא מלאך המשחית, רוצה לתבוע את חלקו חס ושלום, אומר להקדוש ברוך הוא, הבן אדם הזה קבע לעצמו גדר, הוא משתדל לא לעבור אותו. אז כן, גם קיר כזה דק, יחסית לגודל של הבית מדרש, אבל זה קיר. הוא עוצר, הוא בולם. יש עוד דבר שקל מאוד, ממש קל לעשות אותו. אבל רק פשוט צריך לחשוב. כתוב במדרש, מדרש אלה הזכרה, על 10 הרוגי מלכות. אחרי שהקיסר הרשע גזר על 10 מחכמי ישראל למות במיטה משונה, אמרו לו התנאים, אנחנו צריכים לעלות ולשאול את הקדוש ברוך הוא, אם זו גזרה משמיים, נקבל אותה באהבה. ואם זה דבר שאתה התחשק לך, פשוט אתה לא תצליח. תן לנו זמן 3 ימים. קראו לרבי ישמעאל כהן גדול, הוא היה אומר שם השם, ועלה לשמיים, ודיבר עם המלאך שר הפנים בשמיים, והוא אמר לו שזה גזרה משמיים. זה כולם יודעים. אבל כתוב במדרש דבר נוסף. רבי ישמעאל היה עולה הרבה פעמים לשמיים על ידי אמירת שם. והוא היה יום אחד, המלאך אמר לו, אני רוצה לקחת אותך לזה מקום בשמיים. לבית הגנזים של הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להראות לך משהו. ואז הוא פותח לו את הכספות. בית הגנזים, לא יודע ממי צריך לגנוז שם, אבל בית הגנזים. ומראה לו, הוא לא מראה לו רק דפים. הוא מראה לו הכוונה, הוא מראה לו מה שנקרא היום, מראה לו במוחש, בחי. לא רק בעשרת, הרבה יותר. מראה לו חי את הצרות שעומדות לערה לעם ישראל. רבי ישמעאל כהן גדול הזדעזע. מה? על מי זה? איזה אומה? מה קורה פה? אני רואה פה אנשים נשחטים, נטבחים. מה שהיה כאן ירחם השם עם הקדושים, לא רחוק מהמקום שאנחנו נמצאים. מה זה? אומר לו, בוא מחר. סיימנו להיום. תעלה מחר. תרד, מחר תבוא. אני רוצה להמשיך להראות לך. אי אפשר ביום אחד להראות את הכל. הוא מגיע למחרת, אומר שם השם. מגיע רבי ישמעאל כהן גדול. ועולה. המלאך אומר, בוא, עכשיו הכנס אותך לחדר הכספות החיצוני. יש משהו בפנים, עוד יותר בפנים. בוא נכניס אותך פנימה.
צרות קשות מן הראשונות. מה שראית אתמול זה כלום לעומת מה שאתה הולך עכשיו לראות. רבי ישמעאל כמעט לא החזיק מעמד. אומר לו, ידידי, מה זה? מה הולך פה? איך אפשר להחזיק מעמד? אמר לו, חייך וחיי ראשך, תדע לך שבחדר הכספות הפנימי יותר, יש יותר גרוע. אבל זה לא בא לנחם, אלא הוסיף לו עכשיו משפט. ותדע לך, שבאים עם ישראל לבתי כנסיות ובתי מדרשות, ואומרים אמן יהה שמי רבה, שמו הגדול, מבורך לעלם ולעלמי עלמיה, הקדוש ברוך הוא תופס את הגזרות וקורע אותם. ולא מניחין אותן להיכנס. הבנו מה פעולה קטנה של אדם? כתוב בגמרא, כל העונה אמן יהיה שמר הבא בכל כוחו, קוראים לו גזר דינו של 70 שנה. אנחנו בכלל מבינים על מה הכוונה? יש לנו בכלל מושגים להבין את המשפט שאני אומר? מה זה בכל כוחו? יש שני פירושים. יש בכל כוחו, יש רש"י בתוספות, אצל נשים הן לא יכולות לקיים את הפירוש הראשון, רק את הפירוש השני. פירוש אחד, בכל כוחו, זה פשוט לענות אמן יהא שמר הבא בכל. זה לא צנוע. אבל הפירוש השני, בכל כוונתו. וזה אני רוצה עכשיו לעשות איזה אתנחתא קטנה ולהסביר מה זה אמן. אמן יש לו בעצם שני פירושים, לפעמים רק פירוש אחד, לפעמים רק פירוש שני, ולפעמים שני פירושים. אמן זה אמת. למשל, בן אדם שותה כוס מים לצמאו, או כוס קולה וכולי, אפילו אם הוא לא צמא, והוא מברר שהכל נהיה בדברו. אמן! מה זה אמן? אמת! חותמת. גדול העונה יותר מן המברך. אמת! הקדוש ברוך הוא שהכל נהיה בדברו. אני מיישר. הקדוש ברוך הוא רוצה את האישור שלי. יש אמן, כמו ברכת כהנים, או כמו קדיש, זה הלוואי והתקיים. התגדל והתקדש שמי רבה. אומרים אמן. מה אמן? לא אמת. מה הקשר פה אמת? זה לא שייך. הלוואי והתקיים, שהתגדל שמו של השם, אחר כך בעלמה הדברה כראותה וכו'. ושאומרים אמן יהיה שמי רבה. מה זה האמן הזה? אני מבקש שיתגדל שמו של השם בעולם, ויהי שמו הגדול מבורך לעולם ולעולמי עולמים. פשוט רק לחשוב מה אומרים, לא יותר מזה. אם רק חושבים בכל כוונתו, לא מדובר על כוונות האריזה, לא. קוראים לו גזר דינו של 70 שנה. זאת אומרת, אם אנחנו שומעים על בן אדם שנהרג, נרצח, חולה, הקדוש ברוך הוא שלו מיליון צורות איך להרוג אנשים, זה לא בעיה, לעשות אותם חולים. היה בא ואומר אמן יהיה שמר הבא בכל רם, או בכוונה, דבר פשוט. פשוט מעין כמותו, רק להפעיל את המוח. זה אפילו לא דורש רבע גרם של מאמץ. קוראים לו גזר דינו של 70 שנה. הבן הזה, שאני, הוא הבן הקטן שלי בכיתה A עכשיו, אני לומד איתו חברותא כמו שאני משתדל עם שאר הילדים. לפני כבר 3 שנים, הייתי מדבר איתו על אמן בבית הכנסת. יש אנשים לצערנו ששומעים ברכה, אפילו הם לא כמו חנה. באצל חנה כתוב רק שפתיה נאות וקולה לא ישמע. לא שמעו אותה. אבל לפחות שפתיה נאות. יש כאלה שאפילו השפתיים לא זזות. למה להתאמץ למען הקדוש ברוך הוא להגיד אמן? אפשר לדבר עם חברה עוד כמה דקות בטלפון. אז למה להזיז את השפתיים עכשיו? סליחה למשפט. אוי לו לאותה בושה שיראו לאדם בשעת הדין. דיברתי עם הבן שלי, זה היה במהלך הקיץ אחרי פסח, דיברתי איתו את הדבר הזה. זה היה אותה שנה של אסון מירון, ואני בדיוק בתקופה הזאת כבר היה בגיל שאפשר להתחיל לדבר איתו על המין יש מרבה, ואת המשפטים האלה גם אמרתי לו. בתור ילדים לפעמים קשה להם לקלוט
עד שנכנסים לנושא של תפילה והכל, אבל ברמה של ילדים שהם מבינים. באותה שנה לא ידעתי אם אני נוסע למירון או לא. אני יש לי כלל שאם רבי שמעון מזמין אותי, אני נוסע למירון. רבי שמעון שלח אליי בן אחר, שהבן הזה מתקשר אליי בצהריים של ערב ל"ג בעומר, אבא בוא למירון. יום חמישי, בוא למירון. אמרתי לו, אין בעיות, אני בא עם הבן הקטן גם כן. הוא נסע עם אשתו, אני נסעתי גם כן עם הבן. הגענו למירון בערב, הגענו להדלקה של תודות אברהם יצחק לקראת הסוף, הלכנו לרחבה של תודות אברהם, תולדות של תולדות אהרון אחר כך. ועד לפני, העומס כבר התחיל, הלכתי איתו. ואפילו גם תיעדתי את כל מיני תמונות וכל מיני הסרטות וכל מיני דברים. אני לא יודע כל אלה שתיעדתי אותם חיים עדיין. עוד לפני שזה היה. ואני אומר לבן שלי, אני אומר לו, גם דיברתי איתו על אמן ותפילות וכמה זה יכול להציל, ובכלל בלי להבין על מה אני מדבר אפילו. מי שמכיר את הרחבה, היכן שזה היה במירון, ליד המעבר, היום כבר זה שונה קצת, כששינו טיפת התנאים הטופוגרפיים שם לטובה, רציתי להיות ממש לא רחוק מתחילת אותו שביל, ילד, ואיפה שהמדרגות שעולים מהרחבה האחורית ישר לקבר, אז בסיבוב. הוא ממש התעקש, אני לא רוצה כאן. לא. ממש, זה לא הטבע שלו. ניסיתי בעוד מקום, לא הסכים. עד שהוא הסכים רק יותר למעלה. ואני עומד. אמרתי, אני נמצא במירון, ומי שהיה שם באותה שנה, ובכל שנה, פשוט קרבת אלוקים, ממש הכל היה מעשה שטן וגזירת עליון שאנחנו קטנים מלהבין אותה. וכיוון שאני חוזר שם משבע ברכות, גם המצלמה נמצאת עליי, יש לי הסרטה, לא מהתקשורת, אלא הסרטה שאני הסרטתי את הדבקות הנוראה. זה נמצא אצלי פה, שהייתה בדקות לפני הדלקה. זה הייתה קרבת אלוקים, שמי שהיה שמה, יכל ממש להרגיש קרבת אלוקים עצומה. אבל אנחנו אמרנו אמן יהיה שמי רבה. והנה לפתע היינו במקום שלא נתנו לאנשים להתעכב שם. אבל פתאום מהשעה 12 כנראה הם קיבלו הוראה לצופף את השטח כמה שיותר. ופתאום משחררים לאנשים תיכנסו, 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 הכניסו אנשים. והבן שלי היה ליד הקיר, ואני צריך לגונן עליו. אני אדבר איתכם 42 דקות, 40 דקות עוד לפני תחילת ההדלקה, ואני תוך כדי גם מסריט את הדביקות והשירים הנפלאים, ועובר עוד דקות ארוכות. והקדוש ברוך הוא שלח איזה מישהו פתאום מלמעלה ששופך עלינו מים. לא יודע, מישהו מלמעלה שפך עלינו מים, מאיזושהי מרפסת שם באמצע המדרגות, אז הבן שלי אמר, אבא, אני לא נשאר פה. לא הייתה אפשרות לעלות בחזרה את ה-8-10 מדרגות. לא הייתה אפשרות. והאפשרות הייתה רק לרדת למטה. לרדת למטה, הכוונה זה איפה שאנשים אחר כך שייטו אחד מעל הראש של השני, כשנפתח הפתח ההוא שם פשוט לתוך השביל. אנחנו במרחק של כמה מטרים ממנו. ואז הקדוש ברוך הוא שלח איזה שני גברתנים שהם פשוט חתכו לכיוון למעלה, הם כבר היו כמעט בלי נשימה, נדבר איתכם עוד לפני האירוע, לפני. נדבר איתכם באזור 12 ו-20, 20 דקות לפני האירוע, אולי רבע שעה לפני. בכוחות על אנושיים ראיתי שאפשר לחזור למעלה, אמרתי לבן שלי, בוא נמחלץ אותך מפה, אנחנו יוצאים. המערה של רבי שמעון, עד שהצלחנו לצאת, ביקשתי מכילה מאנשים, מכילה, יש לי פה ילד קטן, אני לא יכול, תפנו לי שתי שניות, יהיה לכם מקום למטה יותר. המערה של רבי שמעון יחסית הייתה ריקה. אמרתי, טוב, נתפלל פה בזה, בואו נצא אחר כך ממרפסת הכהנים, נעשה סיבוב. הבן שלי אומר לי, לא, אני לא ממשיך פה. ממרפסת הכהנים, מי שיודע את השביל, בגברים אמנם,
זה מגיע לעוד פעם לשביל רבי דוב. לא נותן לי, הייתי שם כבר. כי זה רק טיפה להתקדל למדרגות ולהישאב לבפנים. לא נותן לי, אבא אני לא אתן לך, לא. הקשנות של ילד. איפה אני אהיה? אתה רוצה? אבא אני פתאום קיבלתי עייפות. מה עייפות? איזה עייפות? נכנס משם את בית הכנסת הספרדי, שצמוד לרבי שמעון, שיוצאים מרבי שמעון לצד האחורי, אז פונים ימינה, יש בית הכנסת של מקובלים. בדיוק התפנה לנו מקום, אמרנו תהילים, לא אלינו על דעתנו מה שקורה. דבר ראשון, אם הייתי עוצר כאן, אני חושב, זה כבר היה מספיק, שאותו ילד, בשנייה האחרונה שהחלטתי בכלל לקחת אותו איתי, בדיוק בתקופה שהייתי מדבר איתו כל שבת, לפעמים כמה פעמים בשבוע על אמן יש מרבה שמציל מגזרות רעות. והוא נשלח כדי לשגע אותי, להזיז אותי הלוך ושוב, לשים אותי במקום בטוח, לשבת במושב בטוח, מושב טוב ישבת. ולראות את כל ההדלקה במרחק של מטר ימני, והמעבר לשביל רבי דוב מתחתיי. ממש הכל מתחתיי. ואני כמו מלך. אם הייתי עוצר כאן, ואני תולה את זה, ודיברתי על זה עם אחד מגדולי הרבנים אצלנו בבית שמש, הרב רוטנברג, אשתו עם זה לזה, איתה פתחה את ארגון זה לזה, הידוע, הוא אומר לי, בטוח שבזכות החיזוק של עניית אמן, אמן יש מרבה, קראו מעליך את הגזר הדין. כי לפי דרך הטבע הייתי צריך להיות או פה או פה. הבן שלי, הוא יודע הצלה, והוא הגיע לשם, אז החבר אמר לו, בוא תיקח תיק, תירשם אם צריך משהו. זה עוד סיפור. הבן שלי פתאום אחרי שהוא עשה החייאות, יש ילד, איזה ילד אחד שהיה כבר מת. היה צריך להיות הרוג 45, 46, 47. היה צריך להיות עוד כמה. ולא נתנו להם לטפל, אבל חלק הוא הצליח לטפל בהם. פשוט לא נתנו. הייתה הוראה לא לטפל, לכן היה גזר הרבה הרוגים. סתם צריך לדעת. היום ונורא. מה זה גזירת עליון? והוא עשה החייה לאיזה ילד אחד, החייה אותו. ואז הוא אומר על עצמו, רק רגע, ואיפה אבא? ואיפה אח שלי הקטן? אני לא רואה אותם פה, אני יודע שהם צריכים להיות פה. הוא הצליח להתקשר הביתה, מתקשר לאשתי. תגידי, איפה אבא? הוא ניסה להתקשר אליי, אבל הקליטה קרסה. אבל אני הצלחתי להתגבר עם אשתי לי, ולהגיד לה שאני חי. והכל בסדר. היא אמרה לו, הוא לא האמין, כשאת עובדת עליי. עד שהוא תפס אותי, הוא פשוט התחיל לפקוט. לא האמנתי שאתה חי. הוא ראה את הכל. אתה היית צריך להיות פה. זה כוח של אמן בכוונה, שאדם משתדל בלי נדר. לא לנדור נדרים, חס וחלילה. בלי נדר, לקבל על עצמו, לכוון באמן. אמן או אמת, על ברכה כמו שהכל... יש, אמרתי עוד דבר, יש ברכות ששניהם, למשל אתה חונן לאדם דעת, למשל הוא ברפאנו, שם זה אמן אמת, שהשם חונן הדעת, ואנחנו מבקשים שהשם חוננו איתך, דעה בינה והשכל, או חוכמה בינה ודעת. אז שם מכוונים את שניהם. קבלה קטנה שאדם מקבל על עצמו, יכולה להציל אותו ממוות לחיים כפשוטו, לשנות לו את כל החיים, אני רואה שאני חרגתי ממש, אני לא רוצה, ברשותכם, אפשר להמשיך עוד ממש כמה רגעים? יכולה להציל את הבן אדם, אדם נמצא בחף המוזניים, הקדוש ברוך הוא אומר, הגיע חודש אלול, לקחת צידה לדרך, מה יצאתם חודש אלול? יצאתם איזה פקלה? עם איזה שקית קטנה? לא ביקשתי מזוודה גדולה, משהו קטן יצאת? הקדוש ברוך הוא יבוא פה לכל אישה, לכל אדם, כל יהודי בעולם. יגיד לו, מה יצאת מחודש אלול? שמעת הדרשה פה, הרצאה שם, התפללת ונתנן תוקף קדושת היום. הלאה, מה נשאר לך בכיסים? מה נשאר לך? משהו קטן? אמן, להשתדל לכוון... איך אבא שלי אומר, בתור התחלה 10 פעמים ביום, לא יותר. להשתדל יותר, אבל לא להרגיש דפוקים אם לא הצלחנו יותר מ-10.
10 פעמים ביום, לא יותר, לכוון, להשתדל בלי נדר. זה דבר קל מאוד. שילד, ילדה, חברה, מברכים, ברכה, או נמצאים בבית הכנסת, אם אפשר לענות אמן יש מרבה, בכל כוונתו, לא בכל, אישה אסור בכל. ואדם יוצא עשיר. שנה הבאה הוא מקבל עוד משהו קטן. ועוד משהו קטן. לדבר קטן אין התנגדות של יצר הרע. אין התנגדות. אדם יכול לצאת גדול. אני לא יודע אם אתם מרשות לי להאריך עוד שתי דקות, לספר את ההמשך ממירון. זה דברים שאנשים לא יודעים אותם. אנשים לא יודעים. אבל אני רוצה לספר עוד משהו. שבדקתי אותו אחר כך עם הסרטות רבות ממירון, שלא יודעים אותו. ואני רוצה להקדים משהו, ממש משהו קטן במחילה על השתי דקות האלה. צריך לדעת עוד נושא של, דיברתי על עשה טוב, יש סור מרע. להשתדל לא להעליב, לא לפגוע אחת בשנייה. לפעמים מילים עולות בלשון, ומילים יכולות להרוג כפשוטו. כשאני הייתי שמה, הרי אלה שהצליחו לצאת בדקות עוד לפני שכבר התחיל להיות עומס, שכאנשים לא יכלו לנשום. הם הגיעו לבית הכנסת ההוא של המקובלים. אני אמרתי תהילים, ואנשים באו, ובאו בעצם גם לראות את ההדלקה. אז הסתכלו מהחלונות. והבא שפתחו את החלונות, אז שמעו את התזמורת, והיה מזגן בפנים. אז אחד שם, אני לא יודע אם הוא גבאי, עוזר לגבאי, חבר של הגבאי, זה ממש לא משנה, הוא החליט שהוא יהיה גבאי לצורך העניין, החליט שהוא לא מרשה. אבל כל פעם זרמו עוד אנשים, שהם ניצלו מהלחץ המטורף הזה ובאו לנשום אוויר. ואני אמרתי לאנשים שם, תזהרו, הוא צועק שפותחים את החלונות, כי זה מפריע ללמוד, אנשים לומדים, גמרא, זוהר, תורת הרשב"י, כל אחד מה שהוא עושה. כשהתחילה ההדלקה, אנשים הגיעו, נראה לי 12:38 בלילה, ואנשים החליטו לפתוח את החלונות. בסדר, אז הוא אמר, והגיעו הרבה אנשים, אבל לא היה צפוף. וגם אני אמרתי שאני, אשתי מחכה לי בבית, לפחות תראה סרטה יפה, ממש, רגשי קודש. הגיע אותו יהודי, והחליט לחבות את האור. אחרי כ-5 דקות. לא לתת לאף אחד ללמוד. עונש, כי מישהו שמה פתח את החלון. ואז, ההוא שמה התחיל לריב איתו. נס שסכינים לא נשלפו שמה. הוא צועק עליו, והוא מבייש אותו. איזה מילים, ריבונו של עולם, אני רוצה לומר לכם. המילים שהלך שם בוויכוחים, זה ממש המלבין פני חברו ברבים, ממש כאילו שופך דמים. אתם יכולים לבדוק. היום הדברים ניתנים לבדיקה. יש היום את הסרטה הידועה שרואים עוד הרבה מלפני האירוע, עד אחרי האירוע, הרבה אחרי, לפי שעה ושנייה. תבדקו את הזמן, מתי נגמר לי, מתי הוא ניתק לי את המצלמה וכמעט שבר לי את הראש, כי אני העזתי לסריט מתוך חלון, סגור כמדומני, או בטוח בהתחלה לא משנה, שהוא חשב שהוא אבא של כולם. ברגע שהתחילו האנשים שמה לריב, באותו רגע אנשים למטה התחילו למות. הבעיה היא שאף אחד לא נתן בדעתו על האסון שמתחולל במשך דקות ארוכות. ובדקות הארוכות האלו הלך שם מריבות בכל ללמוד. אני לפחות לקחתי תהילים, היה לי פנס בכל מקרה לחירום. אמרתי תהילים שלא, אמרתי אני מצא לריב עם הבן אדם הזה. אבל ירחם השם, מה שאלבונו התיחו אחד בשני. אמרתי, אני חייב לעשות מעשה, זה לא שייך. ידעתי שהוא יצעק עליי, כי העזתי לצלם, לילדים שלי. אוי אוי אוי, כאילו שהוא אבא של כולם. הלכתי הפוך על הפוך, ולקח לי כמה דקות טובות להשכין שלום. ממש זה היה, פחדתי שהוא ייתן לי מכות רצח. על זה שאני מבקש ממנו, הפוך על הפוך, שהוא מבקש ממך מחילה, כמו ארון הכהן עשיתי.
רק אחרי כמה דקות המריבות שקטו, והוא הסכים להדליק את האור. כשהוא הסכים להדליק את האור, אז את הצעקות של אלה שהיו למטה, סוף סוף היה מישהו שם בהכנסת אורחים ששמע את זה והתחיל להציל ולצעוק לאנשים אחורה זוזו, כי מי שיודע על מה אני מדבר איתכם, הרי היה שביל אנושי שאף אחד לא ראה מה קורה מטר לפניו. פשוט הלכו בסרט נע, אבל אלפים נדחסו בתוך שטח קטן בירידה על, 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 על מתכת, על אלומיניום שחלקה, עם דברים שטיפה נגד החלקה וזה לא עזר. שהאור דלק, פחות או יותר ברגעים האלו, אז הבן אדם ההוא קלט והתחיל לצעוק לאנשים תזוז אחורה כי יש פה אנשים שנהרגים. אני לא יודע חשבונות שמיים. אין לי מושג. למה זה קרה בדיוק ברגעים ובשניות האלה אני לא יודע. אבל ניתן לבדוק לפי השניות אצלי מתי החשמל נכבה, אפשר לראות את זה לפי השעה. ואפשר לבדוק מתי קרת האסון. מ-12:38, 12:43, אפשר לבדוק את הכל. כל זמן שהאור דלק ונתנו להתפלל, נתנו ללמוד, שמישהו ברשעות חיבה את האור והתחיל להעליב ולפגוע ולשפוך דמים, ולא היה פה שפוצה פה ומצפצף, להפסיק מריבה, כי פחדו מאדם אלים. ההצלה התחילה שהמריבה נגמרה. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. אני לעצמי לקחתי דבר אחד ובזה אני רוצה לסיים. כמו שאמרתי, לצאת מחודש אלול והימים הנוראים עם קבלה קטנה של אמן בכוונה, 10 אמנים ביום. ברכה אחרונה, מי שיכולה להגיד מתור ברכון, אבל לקחת בתור פלדה. זה עשה טוב, אסור מרע, לא להעליב, לברוח ממחלוקת כמו אש. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, רוצה לתת לנו שנה טובה. שנה מאושרת. אני רוצה לברך את כולכן. לשנה טובה תכתבו ותחתמו. שנה של גאולה, של ישועה, גאולה פרטית מכל הצרות. שנה של גאולה אמיתית, שנגאל יבוא משיח בן דוד ויגאל אותנו, ונבוא לציון ברינה, לבית המקדש בתפארתו. אמן ואמן.